מבעד לחלון אישה כבת 40, ילד כבן 3 וילדה כבת 8, מנפנפים בידיהם לאיש כבן 40 היושב בתוך מכונית כסופה כבת 5. מבעד לחלון בית גינה דשא גבוה ועץ לימון אחד זקן או חולה, בית גינה דשא גבוה ועץ לימון אחד זקן או חולה. מבעד לחלון 3 חנויות וחצי של חנות רביעית, מבעד לחלון איש אינו מביט מבעד לחלון.